Schifalefneberg. Yatsmoy. Yatsmoy. כן, לפני בר. ולחבר. אצבעות אחורה קצת מעלה. קצת מעלה. שאיפה יד ימין מעלה. נשיפה הצידה. ולחפש אצבעות. נשלב. שאיפה. ונשיפה ראש מעלה. חמש נשמות. וכאן. שתיים. שלוש, ארבע, כאן, ושאיפה, לא שולי, נשיפה לשחרר, ושחרור גף אני אעשה יובה, שמיפה, ונשיפה, שמיפה, ונשיפה, ונעשם ליה שאיפה, נשיפה רגילה מלאחור, שאיפה תלת מדית מעלה, נשיפה תלת מדית מעלה, שאיפה מבט קדימה, נשיפה לקופי ברכיים, רגל רגל ימין השאיפה, ונשיפה. לשתף הגדה, לחבק ברכיים, ולהתרסק מצה מצה. לקחת מתחת ולהתרסק, להתגלגל קדימה ואחורה ולעלות לעמידת רגליים משלו 90 מעלות. רגליים מעלה. רגליים נשארות מאחורי הראש, חלאסנה. Ve matyasana. Ama nasıl?